לא, נשמע עם רמקול. בבקשה. שלום לכולכם, שומעים? שמי יעל בן דוב, אל תגלו למשטרה, יעל זה השם הסודי שלי. ולמה היה לי שם סודי? הייתי חברת לוחמי חירות ישראל. לוחמי חירות ישראל חרטו על דגלם לזרוק את השלטון הבריטי מארץ ישראל. אנשי מחתרת לא מגלים בדרך כלל את השם שלהם, אבל בגלל איזו פעולה שהייתי צריכה לבצע, החבר'ה הדביקו לי את השם יעל, והייתי צריכה להבטיח להם שבחיים אני לא משנה את השם הזה. אני נולדתי בשם חיה, נולדתי ביום הזיכרון של הצדיק אור החיים, אבל הבטחתי להם ואני מקיימת. בתעודת הזהות שלי יש גם יעל, גם חיה, אני פותחת, הם לא רבים, חיים בשלום, הכל בסדר. טוב, אבל הכל מעדיפים לקרוא לי דווקא יעל. בסדר, יעל זה בעל חיים מאוד נחמד, וכבר גיירו אותה לפני הרבה שנים, אין בעיה. טוב, איך אני מגיעה ללוחמי חירות ישראל? יום אחד אני עוברת בחיכר השבת בגאולה בירושלים, אני רואה כל הישיבה מלמעלה ומלמטה עומדים במתח כזה, אפשר לחתוך את האוויר בסכין. אני שואלת את אמא שלי, מה קורה פה? עכשיו אל תשאלי שאלות. אני רואה שני בחורים מדביקים הודעות על הקיר, וחיילים ושוטרים פורצים ממכוניות לתפוס אותם, הם בורחים ונעלמים, והכל אומרים, איזה מזל שלא תפסו אותם. אני אומרת לאמא שלי, אני לא מבינה, מה אנשים שמחים שהמשטרה לא תופסת פושעים? מה קרה לכם? לא, אל תשאלי עכשיו שאלות, בכל מקום יש מרגלים. מה זה שייך? אל תשאלי שאלות. טוב, השוטרים מורידים את המודעות מהקיר, נקרא עליהם חתיכה, והכל רצים לראות מה כתוב בזנב הזה. אבל אמרתי, גם אני אלך לראות מה כל המאומה הזאת. בזנב הזה היה כתוב, אנחנו פה לא נהיה צאן לטבח, אותנו לא ישחטו כמו ששוחטים את היהודים באירופה, האנגלים ישלמו בדמם על כל דם יהודי שנשפך, חתום לוחמי חירות ישראל. אני אומרת לאמא שלי, מי זה לוחמי חירות ישראל? אל תגידי אפילו את המילים האלה, בכל מקום יש מרגלים. טוב, שאומרים לנערה בת 14 וחצי לא לשאול שאלות, מתחילה לשאול הרבה שאלות. אני רואה שכולם קוראים בזנב הזה, ואני אומרת, לוחמי חירות ישראל, בסדר. לא עובר כמה ימים, אני הולכת בלילה לחברה להכין שיעורים, אתם לא תאמינו, חושך מצרים. אפילו אם יש לכם חלון עם טריס, צריך לשים וילון, שחור. למה? העם האיטלקי, העם הנחמד הזה, מפציץ אותנו פה בירושלים. הגרמנים לא הפציצו אותנו פה, אבל הם שלחו את האיטלקים. באותם הימים יש לאיטליה מנהיג בשם מוסוליני, ומוסוליני הוא חבר של היטלר. שלחו אותם להפציץ פה. כמובן שהכי רצו להפציץ את תל אביב, אבל בחושך הם לא רואים. לחבר'ה שלנו יש היום אמצעי תאורה, חושך לא חושך, אבל אם חושך הם לא רואים, אז הולכים בחושך. אבל למרות החושך, אני רואה מישהו שוב מדביק מודעות, והולך ככה, יש לו איזו הליכה מצחיקה. וואי, אנחנו תמיד צוחקים איך האיש הזה הולך. זה מדריך שלי בתנועת הנוער. הייתי בתנועת הנוער ברית החשמונאים. ככה? יש לי קצה חוט ללוחמי חירות ישראל. אבל אני שואל אותו, אתה חבר לחי? עד כדי ככה לא טיפשה. אם הוא חבר מחתרת, הוא לא יגיד לי. אבל בראש חודש יושב כל השבט ביחד, פתחתי את הפה ואמרתי, מה האנגלים האלה חושבים להם? הם באו לארץ
עם הצהרת בלפור, לא פחות ולא יותר. בלפור באותו מימים הוא שר החוץ של אנגליה. הוא הולך תמיד עם תנ"ך בכיס. יש לו תנ"ך. בתנ"ך כתוב שהקדוש ברוך הוא הבטיח את ארץ ישראל לעם ישראל. אז צריכים לתת לה את ארץ ישראל. הוא רוצה להקים לנו מדינה משתי גדות לירדן, גם בצד ההוא וגם בצד הזה. ימות המשיח, מדינה על שתי גדות לירדן. אבל האנגלים שמו פס עלה וראו שאם להתחנף, כדאי להתחנף לערבים. שכחו שאנשי לילי שמו בחייהם בשביל לעזור להם. הם שכחו הכל. ואז הם היו מאוד גרועים. חתכו את ארץ ישראל המזרחית, נתנו אותו לסבא של חוסיין. לא חשוב שהסבא של חוסיין לא האריך ימים, אחרי כמה חודשים הערבים הרגו אותו על מדרגות אל-אקצא בהר הבית. למה? שאלתי שכן ערבי שלי למה? הוא אומר, אף פעם אל תשאלי ערבי למה, כי אחרי שתי דקות הוא כבר בעצמו לא יודע. טוב, אז למה? לא יודע. לרצוח אחד את השני אין להם בעיה. בסדר, אבל גם פה הם פרסמו ספר לבן, ספר לבן שהיה שחור משחור. הכי גרוע שהם סגרו את חוף הים, הם לא נותנים לאף יהודי לעלות לארץ, הערבים לא יאהבו את זה. סגרו את חוף הים מהדרום עד הצפון. הם שמעו שילדים מתגנבים מסוריה, מטורקיה, ממצרים, אז הם סגרו את חוף הים. טוב, יום אחד אני מקבלת ארבעה בנים לפוצץ פסי הרכבת ירושלים תל אביב. אנחנו מפרסמים חומר, למה פוצצנו פסי רכבת? בחומר הזה כתוב שהממשלה האנגלית מנצלת את הרכבת לשלוח חיילים ושוטרים לחסום את חוף הים שאף יהודי לא יוכל להציל את עצמו. כל סיפור ההפעלה הוא סיפור בפני עצמו. על כל פנים, פוצצנו את פסי הרכבת, שבוע שבועיים יהודים עלו חופשי לחוף. אבל בחומר הזה היה כתוב לוחמי חירות ישראל. וואו, אני כבר בלוחמי חירות ישראל, לא ידעתי. לא עשו לי ועדת קבלה, לא נכנסתי ועד היום לא יצאתי. בסדר. לא שאלו אותי שום דבר. אמרו לי, איך את הגעת ללחי? ללחי צריך שלושה אנשים שימליצו עלייך, שלא תלשיני על אף אחד, שאת אמיצה דייך, שאפשר לסמוך עלייך, את בסכנה, משפחה שלך בסכנה. לא שאלו אותי שום שאלות. וכל יום אני מקבלת איזה תפקיד, בסדר. אבל המזכירות של ברית חשמונאים אמר לי, בבקשה, לסגור את הפה, בכל מקום יש מרגלים. אמרתי להם, מה? נלמד לקחת נשק ונזרוק אותם מפה. טוב, טוב, ואיפה תקחי בדיוק נשק? אם תסתכלו היום על במיוחד לנוער, אם צריכים להראות להם איפה הייתה הממשלה האנגלית, זה לא יאומן, מי זה היום אנגליה? הם התפארו שהשמש לא שוקעת אצלם, כי יש להם את הממשלה מצד זה, ממשלה מצד זה של קו המשווה. הם שולטים על קנדה, הם שולטים על אוסטרליה, הם שולטים על דרום אפריקה, הם שולטים על אסיה, הם שולטים על אירופה, הם שולטים שלטון ללא מצרים. ובארץ ישראל הם שולטים על פרס, על ארץ ישראל, על עיראק, על מצרים, על קפריסין, על יוון. איך הם שלטו כמעט על כל העולם? אז השמש באמת לא שקעה אצלם. טוב, מאיפה בדיוק תקחי נשק? אני אומרת, לא חשוב, צריך לזרוק אותם מפה. טוב, צחקו. באותם ימים הייתי אחברון כזה קטן. כשהייתי בת 12, שאלו אותי אם אני בת 8. כשהייתי בת 14, שאלו אותי אם אני בת 11. הייתי בוכה, לא אני גדולה. נתנו לי תמיד חלק מהגיל שלי. איפה הם היום לתת לי חצף מהגיל שלי? אני לא יודע. לוותר, מה לעשות? טוב,
אבל זה שהייתי עכברון קטן, הם אמרו זה מצוין. אף אחד לא יחשוב שהטרוריסטית הזאת, התינוקת יחברון הזה, טרוריסט כזה גדול. אז עצו אותי תצפיתנית של הלכי. לצערי היום אני כמעט לא שומעת, אבל עד עכשיו אני רואה בעיניים יותר טוב מהנכדים שלי אפילו. אני רואה באותיות קטנטנות, אז הייתי תצפיתנית של הלכי. איפה שצריך לעקוב אחרי מישהו, שלחו אותי מדן ועד אלת. אמרו, זאת רואה הכל. איזה מכונית הקצין הזה נוסע, לאן הוא נוסע, מה המספר המכונית שלו, מה הדרגה שלו, וכו' וכו'. עד היום אני זוכרת את המספר של קצינים בריטים, פעם אני אומרת בריטי, פעם אנגלי, זו אותה כללה, אותה צרה. אבל את המכונית שלי אני לא זוכרת. טוב, אוניית פטריה מגיעה עד ארץ ישראל, עד חיפה, הם נוגעים כבר במיר, בבתים של חיפה. ילדים קטנים, ילדים גדולים, נשים בהיריון, זקנים, 1,700 עולים. האנגלים אומרים להם, חזרה למים. לאיזה מים? לאיזה מים? הם ברחו מהגנום הנאצי. למים זה לא מעניין אותם. ההגנה החליטה שהאונייה הזו לא תחזור ללב ים, שמה מוקש במנועים, אבל לא ידע שכל האונייה הזו שווה לכפרות. היא התפוצצת כולה, ורוב העולים שוקעים לתוך המים. לפני כמה חודשים סיפרתי את זה לחיילים, ואחד החיילים אומר לי, סבא שלי ואבא שלי היו באונייה הזאת. סבא שלי טבע, אבל אבא שלי היה בחור צעיר, הצליח לשחות לחוף ולהציל את עצמו. לא עובר כמה ימים, האולפנה מטבריה באה עם המורות והמנהלת וספרת להם אותו סיפור על פטריה, ואחת המורות קופצת ואומרת לי, חמותי הצליחה להוציא מהגטו בוורשה, שיחדה שני גרמנים במיליונים של כסף שהיה לה, והצילה שלושה ילדים. שלושה ילדים הצלתי מהגטו של ורשה. אנחנו באים עד חיפה בחזרה למים. איך לא נותנים לנו להיכנס לארץ ישראל? טוב, היות וההגנה פוצצה את האונייה הזו, היא טבעה, חמותה טבעה, אבל הילדים הצילו את עצמם. ילדים כנראה ניצלו את כל הבלגן הזה, וחלק הצליח לשחות לחוף ולהציל את עצמו. אחר כך פגשתי את המורה הזאת בחוץ, אמרתי לה, תגידי תודה לאנגלים, נפתח מחמותך, מה את רוצה? אחרי שהפכתי להיות בעצמי חמות, אז אמרתי לה, אני כבר יכולה לצחוק על כל החמותות. אבל הסיפור לא היה מצחיק בכלל. את האונייה אקסודוס הם סחבו עד גרמניה. טוב, אנחנו לא נותנים להם מנוחה, לא יום ולא לילה. זה שאני כזאת עכברון, מצוין, לי לא אכפת. אני מביאה נשק לחבר'ה שיוצאים לקרב. לטובת האנגלים אני מוכרחה להגיד, הם אף פעם לא חיפשו אצל בנות ולא נגעו בבת של בני. אמנם באוטובוס שהם עוצרים 12 שעות בשמש, תתייבשי שם בלי אוכל, בלי כלום. יש תעודת זהות, אין תעודת זהות, עומדים שם. אבל אף פעם הם לא נגעו בבנות. מי מביא את הנשק לחבר'ה שיוצאים לקרב? הבנות, אם לא מחפשים אצלם. מי מחזיר את הנשק למחסנים? הבנות. ומחסנים בירושלים זה לא פשוט, זה לא חול על שפת הים. אז ראינו שלחלבנים יש כדי חלף כאלה גדולים. השני כדי כאלה להכניס לאדם, זה מצוין, זה לא, אין, לא מים לא חודרים בקדים האלה. אז השארנו להם פתק, סליחה, שתקום המדינה נשלם לכם על זה. אז אל תיחסו שלקחנו לכם את שני הקדים הריקים. אז למחרת בבוקר מצאנו דווקא עוד קד, סימן שקיבלו את זה ברצון. טוב, אני אומרת לדוב, הוא המדריך שלי. דוב, שמו הנכון יעקב גרנק, אבל הכינוי שלו דוב. ואני אומרת לו, דוב, נמאס להיות הסבל שלכם.
אני מביאה את הנשק, הבנים יוצאים לקרב. למה אני פחות אמיצה מהם? הוא צוחק, אני כזה אכברון קטן. אנחנו הולכים עכשיו לבסיס של חיל האוויר ללטף להם את הכנפיים ממוקשים. תבוא נהיה עם יהודים, יעבור להם התיאבון, עוד פעם נדבח. הם כבר התפוצצו באוויר. יש לך כוח ללכת את כל הכפרים של הערבים עכשיו? הוא צוחק ואני מייללת. יום אחד דוב בא עם חיוך מפה עד פה. את רוצה לצאת לקרב? בוקר טוב אליהו, מה חלמת בלילה? לא, את כל הזמן מייללת. אז יש לי תפקיד בשבילך. טוב, תגיד מה אתה רוצה? את מוכנה להרוג את הרמטכ"ל הבריטי? אני עוד לא הרגתי זבוב בחיים שלי. איך אני ארוג את הרמטכ"ל הבריטי? לימדתם אותי להחזיק אקדח, רובה? לא. אז מה עם הלשון שלי? איך אני ארוג אותו? אל תדאגי, זה תשאירי לנו. אבל את מוכנה? אני מוכנה. אפילו ההגנה שהייתה שותה לנו את הדם אם הרגנו חייל אנגלי. עשתה לנו את המוות. אבל אמרו שאם תהרגו את גנרל ברקר, הברקר הזה לא רק נובח, הוא נושך. אם תהרגו אותו, לא נעשו לא יום צום ולא יום אבל. אפילו ההגנה מסכימה שנהרוג אותו. טוב, כולם מסכימים להרוג אותו, אבל איך אני ארוג אותו? אבל את מוכנה? אני מוכנה, אבל לא יודעת איך. נפגיש אותך עם קצין המבצעים, הוא יגיד לך כבר איך. קצין המבצעים שמו מזל. קוראים לו מזל כי לא, אף פעם לא תפסו אותו. מסתכל עליי, מסתכל על דוב. דוב, פתחת גן ילדים, מה הבאת לי את התינוקת הזאת? אל תדאג, התינוקת הזו תעשה לך את העבודה יותר טוב מכל הגדולים. אם דוב אומר, אין עוררים. את מוכנה להרוג את גנרל ברקר? אני מוכנה, אבל איך אני ארוג אותו? איך להרוג אותו? אני כבר אגיד לך. מחר תלבשי בגדים של מטפלת, ניתן לך עגלה עם תינוק, לא את העגלה הזאת. ניתן לך עגלה עם תינוק, תתייצבי על יד הבית שלו, תדווחי לנו. לאן הוא הולך, מאיפה הוא הולך, מי שומר עליו, כמה נשק, וכו' וכו'. בסדר, אני מתייצבת על יד הבית שלו, אפשר עד הדלת לגשת אליו. הוא הולך לו כל יום בשעה 8:30 בבוקר למלון המלך דוד, שם המפקדה של האנגלים. הולך לפעמים עם חבר, לפעמים שניים, בלי נשק, הם שולטים על כל העולם. בלי נשק, הוא הולך עם כזה מקל יפה, על המקל יש גולה מזהב, והתינוק דווקא שראה את הגולה מזהב, מושט את היד, מתחשק לא לקחת את זה. צחוק הגורל, אתם יודעים מי גר היום בבית הזה? ביבי! לא פחות ולא יותר בבית הזה. אז אל תתפלו שאשתו בכתה שהצינורות מתפוצצים לשם. אבל לביבי אתם לא יכולים לגשת היום עד הדלת. יש לו גדרות, יש אומרים, גנרל ברקר חי חופשי חופשי. אני אומרת לו, חבר'ה, הוא הולך למלון המלך דוד, הלכתי בכוונה מאחוריו לראות אם יש לו נשק אולי מאחורני. אין נשק, הוא הולך, כל העולם שלו. הוא הולך למלון המלך דוד, 5-10 דקות. טוב, ואז אומרים, יש לנו תוכנית. אבל צריך אישור מהמפקדה. כמו שהיינו טרוריסטים נוראים, לא עשינו לא דבר גדול ולא דבר קטן בלי אישור של המפקדה. לא נגענו בילד, לא נגענו באישה, אף אחד לא יכול להשים אותנו, שפגענו רק בחייל אנגלי שנלחם בנו. על כל פנים, אני אומרת להם, הוא הולך בלי נשק. טוב, בודקים את הדיווח שלי, נכון? ואז אומרים, את יודעת מה? נחליף לך את התינוק בבובה, נמלא את הבובה חומר נפץ, חיפשנו בובה שתיראה כמו תינוק, נמלא אותה חומר נפץ, את עוברת על ידו כל בוקר, תלחצי על הכפתור, יעוף לשמיים עם חבר, בלי חבר. וואו, כל כך פשוט, רק ללחוץ על הכפתור. אבל המפקדה עונה לנו,
רגע, רגע, אצל יהודים לא מתאבדים. הבחורה תתפוצץ יחד איתו. אם יורים, יורים ישר. פיצוץ הולך ככה. אם אין לכם ביטחון שהבחורה נמלטת, אין פיצוץ ואל תבלבלו את המור. וואו, סוף סוף נותנים לי תפקיד. חבר'ה, השתגעתי, אין לי מה לעשות, רק להתפוצץ איתו. אני נולדתי בירושלים, אמא שלי נולדה בירושלים, סבתא שלי נולדה בירושלים. אני יודעת שנכנסים לשכונה הזו, יכולים לברוח מהשכונה הזו, מהשכונה הזו. ורגע, אני מצד השני של העיר, אל תדאגו. לא, לא מרשים. אבל אומרים לי, מחר קיבלנו ידיעות שהוא בא לשדה התעופה באתרות. ואפילו ההגנה הרי מרשה להרוג אותו. אבל אנחנו נשים מוקש, ואת תראי הוא מצליח לעלות על המוקש הזה. טוב, אני באה לאתרות, יושבת בצד, כמו ילדה טובה, ואני רואה את המוקש, הוא נכנס עוד שנייה, והוא עולה על המוקש. אבל החבר'ה באתרות לא קיבלו הוראה שאפשר להרוג אותו, הם שכחו בהגנה להודיע להם. הם אמרו לו, אדוני, אל תתקרב עוד מילימטר, אתה רואה את החוט הזה? עוד מילימטר ואתה לא בחיים. מסתכל, זה לא בשבילי, מה פתאום? אין בעולם מישהו שיתנקש בי. אין בעולם מישהו שיתנקש בך? עוד שנייה, היית שם, בעולם ההוא. למחרת הוא כבר נותן הוראה לבדוק כל הדרך תל אביב ירושלים. על יד ירושלים, מחכה מוקש חדש. מה, באמת רוצים להרוג אותי? בורח לאנגליה. עוזב את כל הצבא שלו, בורח לאנגליה. אבל החולרה הזה כבר עולה שתי מדרגות על האווירון, אומר לסגן שלו, שכחתי את התפיסים על השולחן, תביא לי את התפסים, אני חייב לחתום פסק דין מוות לשלושה בחורים שיתלו אותם באקו. אומר לו, עזוב את הבחורים, אתה כבר נוסע? אולי אחריי יבוא מישהו עם לב יותר טוב, ייתן להם חנינה. אתם לא תאמינו? חודשיים לפני שקמה מדינת ישראל, תלו את שלושת הבחורים האלה באקו. בחור נחמד מירושלים, אבשלום חביב, היה ביניהם. אתם רואים את התמונה שלו, לא היה בחור יותר יפה בארץ. תלו אותה, הוא ברח. אבל אנחנו לא ברחנו, לא נתנו לאנגלים מנוחה שנייה. אז הם החליטו לעשות עוצר. 6:30 בערב, אין יוצא ואין בא, עוצר. אף מכונית לא יכולה לנסוע, רק מכונית צבאית, מכונית משטרה. מי יכול ללכת ברחוב, או רופא או אחות, אבל מי שיוצא, לא תאמינו, יורים בו. ילדה יצאה מאיזה מרפסת, ילדה בת שנתיים בסך הכל. הם ירו והרגו אותה. טוב, אנחנו אמרנו, מצוין, אתם רוצים לישון בלילה? נחמד. הירושלמים מכירים ודאי את מעיין שטוב בירושלים. מעיין שטוב היה בפינה בין רחוב שטראוס והמלך ג'ורג' ויפו. ויש להם, יש להם חלונות ראווה, גם גדולים, גם קטנים. ובאמצע יש כיכר, ושבעה שמונה חיילים בערב על הכיכר הזו שומרים על העוצר. אז היה על הכיכר מישהו, גם מישהו שמכוון את התנועה. טוב, אני באה על יד החלונות של מעיין שטוב, על יד החלון הקטן. ואני כאילו מתקנת את הגרביים שלי ומשחילה לשם המוקש. ב7:30 כבר עוצר, אין אף אחד ברחוב, בואו מתפוצץ. והם נבהלים נורא. ואמרנו יופי יופי, אף מכונית לא יכולה לנסוע, או מכונית משטרה או מכונית צבאית. אז 10 מטרים ממכונית כזו שמנו מוקש. שמנו מוקש, אבל לא פוצצנו את המכונית, כי לא ידענו, אולי יש אישה יולדת במכונית הזו, אולי מישהו עם התקפת לב, אבל 10 מטרים קודם פוצצנו כל מקום.
אני עומדת בהסתעפות של הר הצופים, מרימת הכובע, לא היה לנו לא טלפונים ולא סמרטפונים. הסימן היה להרים את הכובע. אני מרימה את הכובע והחבר'ה מפעילים את המוקש, אני מתחילה לברוח, רואה הם אחריי. אני בורחת לתוך שכונת הבוחרים, והם אחריי. אני רואה מאיזה בית כנסת בשכונת הבוחרים, יוצא הרב החוצה, הוא רואה אותי רצה והם אחריי, שחב אותי בשערות, דחף אותי מתחת לשולחן שקוראים את ספר התורה. שהם פגשו אותו, שאלו אותו אם הוא ראה פה בחורה רצה, קשקש להם בתימנית, והמשיכו הלאה. וניצלתי ברוך השם, תודה להם, ניצלתי. וכך היה כמה פעמים. מעניין שהבן שלי עד היום לומד עם ני נכד של זה שהיה במעיין שטוב. ויום אחד הוא אומר לי, את חייבת לנו כסף, פוצץ לנו את החלון רבה. אמרתי, אני לא חייבת לך גרוש, אנחנו באנו לשלם לסבא שלך כסף. הוא לא רצה לקבל פרוטה, הוא אומר, אחרי שתקום המדינה נעשה איתכם חשבון. הוא לא רצה לקבל כסף, אז אל תבלבל את הראש, אני לא חייבת לך כלום. טוב, אז ככה, מדי פעם אני מלטפת אותם עם איזה מוקש פה או שם. ויצא לי שם נורא, זאת לא מפחדת משום דבר. אבל את הברקר לא הרקתי. אתם רואים שנשארתי בחיים, לא פוצצתי ולא התפוצצתי. אבל החבר'ה בסוף אמרו לי, את השם יעל את לא מחליפה. כי במחתרת הייתי צריכה להחליף הרבה פעמים שם. אם עקבו אחריי, הייתי מסתכלת שאני באה לחדר עם לוק ועם אחריי. אם ראיתי שני פרצופים לא נחמדים, כבר ברחתי מהחלון של השירותים, השם מיכל הלך עם החדר. אבל שילמנו את כל הכסף לבעלת הבית, היינו ילדים טובים, שלא תבקש שגם ברחנו וגם לא שילמנו. אז, אבל אמרו לי, אבל יעל, את תשאירי לי. בתנ"ך יעל באמת הרגה את הרמטכ"ל, הרגה את סיסרא. הוא בסך הכל מסכן, ביקש קצת מים, נתנה לו חלב, הורידה לו תרחוש. אז בגלל זה הם הדביקו לי את השם יעל, הבטחתי ואני מקיימת. והכל מעדיפים לקרוא לי יעל, יעל זה בעל חיים מאוד נחמד. גם גיירו אותה כבר לפני הרבה שנים. היום יש אלפי יעלות, ברוך השם. טוב, אני תמיד ממשיכה עם השם יעל, אבל זה לא היה לי במחתרת, אחר כך רק. טוב. אנחנו ממשיכים הלאה, לא נותנים להם מנוחה, לא יום ולא לילה. אבל הם מודיעים לנו, עכשיו אנחנו נוריד עליכם את הגיבורים הכי גדולים שיש לנו. מי זה הגיבורים הכי גדולים שיש להם? פתאום אנחנו רואים ברחובות ירושלים חיילים עם כובע אדום. מי ראה הצנחן בארץ? כובע אדום? הילדים יוצאים מגן הילדים, מבית ספר, חיילים לכובע אדום, קלניות, קלניות, הם נדבקים לכל האדומים האלה, קלניות. אני שומעת קלניות, אני כבר בורחת איפה שהקרקומים, אני לא מחכה לקלניות. הם באו לסדר אותנו, אלה הגיבורים, החבר'ה שלנו מגלחים להם ברמת גן את כל הנשק שיש להם, ואפילו מכוניות וחצאי זחלמים באותה הזדמנות. הם מרוגזים והם חושבים, באנו לסדר אותם, סידרו אותנו בינתיים. טוב, יום אחד אני מקבלת ארבעה בנים להדביק מודעות בשכונת מחנה יהודה. מחנה יהודה, אם אתם מכירים אותה, יש לה רחובות לאורך ורחובות לרוחב. אז תדביקו, שניים מצד זה, שניים מצד זה, אני שומרת עליכם, אם אני אחוש בסכנה, אני אשרוק שיר שכולם מכירים, אז תזרקו את הדבק ואת הניירות ותברחו. אבל ארבע בבוקר, הבנים יצאו עם טלית מהבית, וההורים מאוד צמחו שהילדים הולכים לוותיקים, לא ידעו שבדרך לבית כנסת הם עוד מצווה מקיימים, להדביק את המודעות. טוב, שניים מדביקים בצד זה, שניים בצד זה.
אבל אני רואה שניים עולים אל השוק מלמטה, עולים תמיד. וואו, זה שוטרים, לא שוטרים? עוד אני חוקכת בדעתי אם זה שוטרים. אני רואה את תנועת שליפת האקדח ובום בום מתחילות העיריות. במקום לשרוק אני צועקת להם, חבר'ה, יורים, תברחו, תזרקו את הכל. השניים שעל ידי שומעים ובורחים. אבל יש לי עוד שניים. אני צריכה לראות מה קרה איתם. בדקתי, יש לי קול רם, הם שמעו, בורחים. אבל בזמן הזה משכתי את הרוטפים אחריי. אני טסה רצה ואמרתי לבנים, יורים, אז תשברו בסמטאות, אל תרוצו רק ישר. יריות פוגעות גם מרחוק, אבל אם תשברו ככה, זה יתאה אותם. טוב, הם ברחו, ואני חושבת, העצה שנתתי לבנים טובה גם בשבילי. ואני טסה רצה, ואני שומעת את הנעליים המצומרות שלהם על המרצפות של השוק. זה נשמע נורא. אמרה לי חברה שברחה מגרמניה, היא אומרת, הרע של הנעליים שלהם היה יותר גרוע מהכלבים. עכשיו הבנתי למה היא התכוונה. אתה שומע את הריצה הזו, את הנשימה הקצרה הזו לתפוס אותי. אבל אני טסה רצה, גם כן ככה. אבל אני יוצאת החוצה, שמע ישראל, שדה ריק, אין כלום. היום ברוך השם יש שם שכונה ומכוניות ומוסך, אבל אז לא היה שום דבר. שדה ריק, הם יושיטו ככה את היד, יתפסו. אני רואה שני פחי אשפה ענקיים, ואני יושבת עם הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, עוד לא רוקנו את האשפה. אני קופצת לתוך אחד הפחים, מתחפרת בתוך האשפה. אחר כך חשבתי, איך היה לי אומץ להיכנס לתוך האשפה הזאת? אין חמצן שם. אבל אין ברירה, אין לי חשק ללכת לבית סוהר. אני מתחפרת, אבל אני לא שומעת כבר את הנעליים, כי זה אדמה, לא מרצפות. אבל אני שומעת את הנשימה הקצרה לתפוס אותי, אבל הם עוברים את הפח. אבל אני עוד מפחדת להוציא את הראש. אבל שמעתי פתאום בעברית שני בחורים אומרים, כשהתחילו העיריות ראיתי מהחלון שהיא קפצה לאחד הפחים. שמעתי עברית, כבר הוצאתי את האף, הם עזרו לי לצאת מהפח, לקחו אותי לאיזה בית ממול, לא היה גמור עדיין, עלינו בסולם עץ לבית. כשמלאו לי 60, זה כבר גם לפני הרבה שנים, הנכדים שלי עשו הצגה עליי, נס פח הזבל. טוב, אני נכנסת לאיזו אישה, והיא רואה אותי, צורקת מיד את הבגדים שלי, נותנת לי בגדים שלה ומים חמים להתרחץ, כי עדיין לא הייתה שם מקלחת. אני מתרחצת, לובשת, סליחה, שאני כזו קטנטונת, הכל היה גדול עליי. אבל חשבתי יותר טוב, בחוץ לא יכירו אותי השוטרים עם הבגדים החדשים. אני אומרת לה תודה, תודה. תודה, בית אחר יכול היה להזמין משטרה, בואו תיקחו אותה. היא קיבלה אותי כל כך יפה. היא אומרת, מה את רצה? כבר רץ מספיק. מה את רצה? תראי מה הכינונו לך על השולחן. אני מסתכלת על השולחן, וואי, פיתות מעבילות, כל טוב. יש מה? יש עדיין מים בירושלים. טוב. מעבילות, פירות, ירקות מכל טוב. אני אומרת לה, ברצון הייתי מתיישבת לחגיגה הזו, אבל אני צריכה לראות מה קרה עם הבנים. הם כבר ברחו, אל תדאגי. את לא עוזבת את הבית שלי בלי ברכה. מהבית החסידי שלי אין לי בעיה לעשות ברכה. טוב, אבל אין לי זמן, אני אומרת. לא, את לא תעזבי את הבית שלי בלי ברכה. טוב, אני כבר מברכת, כבר אוכלת, כבר מברכת ברכת המזון ואומרת לה שוב תודה, תודה. רגע, כבר רץ מספיק, מה את רצה? שהלכנו לקרוא לרב שיברך אותך. אני רואה שהבחורים שהביאו אותי נושאים על כפיים איזה רב זקן, מושיבים אותו על ידי, הוא שומע את הסיפור שלי, מתרגש, מברך אותי בברכות הכי... כל העולם, ברכות כהנים קודם כל ואחר כך. אני מרגישה שזה עובר עליי כמו אינפוזיה.
בבית אצלנו שמעתי תמיד ברכות, אבל הפעם הרב הזה, וואו, הברכות האלה עוברות לי כמו אינפוזיה, אני יוצאת בכזה ביטחון, ואני כבר אומרת עוד פעם תודה, תודה, שלום, וברוך השם, הבנים הגיעו למקום בטוח, ואנחנו ממשיכים הלאה. אבל הצנחנים האלה של האנגלים כועסים עלינו נורא, סידרנו אותם לגמרי, והם חושבים על איזה רעיון שהיה אסון בשבילנו. הם יזרקו את הכובע האדום, יזרקו את המדים, יזרקו את המכוניות, ייכנסו למכוניות רגילות, לא צבאיות, וכך אי אפשר להזיר את החבר'ה שיש משטרה. זה היה בשבילנו אסון נורא. הם תפסו בחור צעיר בשם אלכסנדר רובוביץ', השם הסודי שלו היה חיים, אבל לצערי הקדוש ברוך הוא הרבה חיים לא נתן לו. הוא תפסו אותו על יד שכונת שערי חסד, הילדים שם הצליחו למשוך אותו מהם, אבל אז באה עוד מכונית ולחדה אותו. אנחנו מכניסים פתק לחבר'ה בבית סוהר, היום אתם מקבלים בחור צעיר, גאון עולם, בן 16 וחצי בסך הכל, תשמרו עליו. הם עונים לנו בפתק, אל תדאגו, נשמור עליו. טוב, עובר כמה ימים, אנחנו מקבלים פתק, לא הביאו אף אחד, על מי אתם מדברים? מה, לא לקחו אותו לבית סוהר, אז איפה הוא? אנחנו עושים בית סוהר זה, בית סוהר זה, בית סוהר בכל הארץ. אין, מה, הם אכלו אותו, הוא התעדה באוויר? אין, הוא איננו. מה עושים? אנחנו מקבלים עוד פעם פתק, הוא איננו. באותם ימים חי משורר בשם אלתרמן, אלתרמן כותב שיר, היה הנער, אבל אין נער. אף אחד לא יודע מי חטף אותו. טוב, איך אנחנו יודעים מה הולך בבית סוהר? מה זה בית סוהר זה? משרד פרטי של הדואר שלנו? איך אנחנו שולחים פתק הלוך בשור? סליחה, בואי רגע. ניצחה את השרבול שלך. בואי בואי ניצד. הרב אריה לוין, זיכרון צדיק לברכה, היה הרב של בית הסוהר. לבנות בבית לחם הוא היה ניגש לכל אחת לברך אותה. אבל הבנים הוא נתן לכל אחד את היד, שלום, וברך אותם. ואנחנו רואים את השלום הזו, דרך אגב, לבית הסוהר, מי שבא אסיר חייב להיכנס מהחלון, ככה, להשפיל את עצמו. נפלת לידיים שלנו, חירותך נשללת, נכנס ככה. רק הרב אריה לוין נכנס ככה זקוף, והשוטרים הערבים שעשו לחבר'ה שלנו את המוות, הם הריצו את הרב כשהם אומרים קדוש, אין יותר קדוש ממנו. הם נתנו לו את כל הכבוד שאף אחד לא יפריע לו כשהוא בא לבית כנסת. אנחנו רואים שהוא נותן שלום לכל אחד. לא ככה, ככה. תשיט, תהיה. שתי הידיים, אתם רואים את זה? כולם? שתי הידיים, לא ככה, ככה. אנחנו רואים את השלום הזה, וואו, זה שווה מיליונים. אנחנו נתנו פתק לרב בשרבול שלו, ושלום, שלום, זה זוכה לשרבול של האסיר, והאסיר מחזיר לנו תשובה בשרבול של הרב. ככה עבד דואר השרבולים שלנו. תודה, נשארה בחיים. ראיין אותי מפקד בית הסוהר, אמרתי לו, אני אמכור לך כמה פטנטים גם כן, מכרתי לו את דואר השרבולים. בקיצור, אנחנו מבינים ש... אלכסנדר רובוביץ' איננו, אבל עובר כמה ימים ואנחנו שומעים מהבדואים על יד מעלה אדומים שהם ראו את המשטרה הבריטית מכה ילד יהודי מכות רצח, שורפת לו את המגן דוד עם סיגריות. הם לא ידעו להגיד מגן דוד, אבל ציירו על החזה מגן דוד, זרקו אותו לפח הזבל, הוא מת, מת. הם אומרים בערבית מת, מת. אנחנו שומעים את זה, נהיה לנו חושך בעיניים. לא יודעים מה קרה. אבל אחרי כמה ימים התפרסם בעיתון פלסטיין פוסט,
מכתב מקצין יהודי, אחר כך הוא סיפר לנו שהוא לא רצה שהם ידעו שהוא יהודי. והוא שומע חבורת קצינים במסיבה סביב מייג'ר פארן, מדברים, התחלתי לראות ששמעתי אותו. הם אומרים, איזה כוח יש לילדים של היהודים? לצטן אין כוח כזה. אנחנו מקים את הילד הזה. מילה לא רוצה להוציא מהפה. חשבנו שנקבל ממנו ידיעות, נדלה ממנו ידיעות. אפילו אוי הוא לא אומר, שורטים אותו. מילה לא מוציא, איזה כוח יש לילדים האלה? הילדים של היהודים זה משהו. לצטן אין כוח כזה. הוא כנראה לא רצה להגיד אוי שלא ייהנו מהעינויים שלו. הוא שתק, עינו אותו יותר. עד שהוא מת להם בידיים באמת, הוא נשרף והם זרקו אותו כנראה לאיזה פח זבל, אבל אנחנו לא מצאנו, כי גם את פחי הזבל הרי מרוקנים, אנחנו לא מצאנו אותו. עד היום אנחנו לא יודעים איפה קברו אותו ומה עשו איתו, אבל עכשיו אנחנו יודעים על מייג'ר פארן שחטף אותו. שלחנו לו פתק, אדוני, מה עשית בילד הזה? אם הוא בחיים, אנחנו רוצים אותו בחזר. אם הוא חלילה לא בחיים, אנחנו רוצים להביא אותו לקבר ישראל. אכפת לו קבר ישראל. הוא שותק. שלחנו לו עוד פעם פתק. אדוני, אתה מתחייב בנפשך. כשאנחנו הודענו למישהו שהולך למות, הוא ידע שיהרגו אותו. הוא ברח לאנגליה. ברח לאנגליה. מהר מאוד גילינו את הכתובת שלו בלונדון. קינו את כתב היד של החברה שלו, קנינו מתנה מאוד יפה, מילינו אותה חומר נפץ, וקנינו פרחים מאוד יפים שהתפוצץ עם פרחים יפים לכל הפחות, אבל קורה לו אסון, המתנה מגיעה הביתה ואח שלו רואה מתנה כזאת יפה, פותח אותה, מתרסק לרסיסים, פארן בא הביתה, מוצא את האח שלו על הרצפה, מרוסק כולו, והוא מבין טוב מאוד מאיפה זה בא לו. הוא אמר, לפני שאני אמות, אני אגיד לכומר מה עשיתי איתו ואיפה קברנו אותו. אבל עד היום אנחנו לא יודעים, הוא כבר מת והכומר מת, המשפחה שלו נפטרה בלי לדעת. מה שנשאר לנו, לעלות בזין באדר לבית הקברות. למה בזין באדר? חיילים שמקום קבורתם לא נודע. בזין באדר נפטר משה רבנו ולא יודעים את הקבר. אז חיילים שמקום קבורתם לא יודעים, עולים בזין באדר. זה מה שנשאר לנו מאלכסנדר רובוביץ, יהי זכרו ברוך. לא עובר כמה ימים, אני מבינה שהזמן שלי כבר מתקצר. לא עובר כמה ימים, הם תופסים את פיינשטיין מהארגון הצבאי הלאומי. הם רצו לפוצץ את פסי הרכבת כמו שאנחנו עשינו, אבל מישהו מלשין עליהם מבפנים, משטרה מחכה להם עם אש תופת. פיינשטיין נפצע, הוא בורח, אבל הם הולכים אחרי אדם ותופסים אותו, והם מביאים אותו לבית חולים. קודם כל מורידים לו את יד ימין ליתר ביטחון. אחרי כמה חודשים, הרופא אומר למפקד בית הסוהר, עכשיו אתה כבר יכול לתלות אותו. טוב, חסרה לו יד אחת, אבל בסך הכל הוא בסדר. מביאים אותו לבית סוהר, מלבישים אותו בחליפה האדומה. מי שלובש את החליפה הזו יודע שבמרחק שלושה צעדים מחכה לו חבל התלייה. הם עושים חיפוש, תופסים בחור שלנו בשם משה ברזני, היה לו מרון, היה לו רימון, אבל הוא לא עשה כלום. פסק דין מוות, אצלנו המחבלים הארורים האלה, המפלצות האלה, הורגים ילדים, הורגים נשים, זקנים, חיילים, יושבים במלון חמישה כוכבים, אצל האנגלים פסק דין מוות. כל העולם התחנן על ברזני שיכון אותו, לא, פסק דין מוות. פיינשטיין רואה שעל ידו יש בחור בשם ברזני, מבקש מפקד בית הסוהר, הורדתם לי את היד, אתם לא נותנים לי ללכת אפילו לשירותים, יש לי דלי שהוא יעזור לי עם האוכל, עם הבגדים, בסדר, תמותו שניכם יחדיו. ברגע שברזני נכנס לפיינשטיין, הם אומרים,
לא תלו יהודים בירושלים, ואנחנו לא ניתן להם לתלות יהודים בירושלים. נבקש כל אחד שיכניסו לנו מוקשים. אתה תבקש מהמפקדה של האצ"ל, אני מהמפקדה של הלח"י, ואנחנו נתפוצץ לבד, הם לא ישימו עלינו את החבל, תמות נפשי עם פלישתים. טוב. אבל המפקדה של האצ"ל והמפקדה של הלח"י אומרת, אצל יהודים לא מתאבדים, לא רוצה להכניס להם מוקשים, אולי תקבלו חנינה, כל העולם מבקש חנינה. אז יושב בבית סוהר בחור בשם אליעזר בן נמי, איש לח"י, לוקח שני תפוזים, מוציא את הפרי, הופך אותם לרימון. אנשים שהולכים למות מפנקים קצת. מה אתם רוצים לאכול? אנחנו אוהבים תפוזים, תפוזים. תפוזים יש פה מספיק. צהל אחד עם התפוזים מגיע עם שני הרימונים. אבל עובר זמן והם פחדים שהרימונים יתפוצצו אצלם בחדר. אבל ערב אחד מודיעים להם, יתלו אתכם עוד מעט. הרב אריה לוין שומע את זה, הוא מקבל הלם, הוא מקבל שיתוק, הוא לא יכול לזוז. הוא בוכה, הערב שרציתי לקרוא איתם וידוי, להתפלל איתם, לעודד אותם, אני לא יכול ללכת אליהם, הוא משותק. הרב גולדמן שומע את זה, מחליף אותו, בא לבית הסוהר, רואה את שני הפרחים, אחד בן 18, אחד בן 19, בוכה. ואומרים לו, רבי, למה אתה בוכה? מישהו הכריח אותנו? אנחנו הולכים על קידוש השם. אתה תזכה לראות את ירושלים משוחררת, וכל הצעירים עולה בדגלים ושירים, אתה תזכה לראות את זה במהרה בימים. איך הם ניבאו לו את זה? והם שרים, השוטר דופק לו בדלת ואומר, אדוני הרב, הזמן שלך כבר עבר מזמן, אבל היהודים האלה משוגעים, רוקדים ושמחים. עוד שעתיים הם מתחתנים, עוד שעתיים הורגים אותם. הולך למפקד בית הסוהר ואומר, עבר לי הזמן? לא עבר לי הזמן? אני לא זז מפה, לא הולך. מנהל בית הסוהר אומר, אני רוצה עכשיו לנוח, תעזוב אותי. אתה רוצה להיות איתם, בבקשה. לפנות בוקר שמוציאים אותם להורג, להם יש את שני הרימונים, אבל שמע ישראל, עם התליין, עם מפקד בית הסוהר, עם הרופא שבודק אותם, אם לא מתו פעם ראשונה, יתלו אותם עוד פעם. כל הקצינים רוצים לראות איך היהודים הולכים, יצא להם שם, הם שרים לקראת המוות בכלל. מה זה, המכבים קמו מקברותיהם? איזה משוגעים היהודים האלה? הם שרים לקראת המוות. תבואו כולכם. רימון אחד נעיף עליכם, רימון אחד נתפוצץ לבד. אבל הרב שם עם כל החבורה, עם התליין ועם מפקד בית הסוהר. בתוך שנייה הם מבינים שהרב מקלקל להם את התוכנית, והם מחליטים להתפוצץ לבד. הם שרים אדון עולם, למה אדון עולם? אדון עולם מסתיים בשתי השורות האחרונות, אני רוחי גביעתי, השם לי ולא יראה, אנחנו הולכים לקדוש ברוך הוא, לא יראים, לא מפחדים. שרים התקווה שמע ישראל, ברזני מדליק את הרימון שפיינשטיין מחזיק אותו, והם מתרסקים, והתליין השתגע, לקחו לו את הטרף מהפה, הם התפוצצו לבד. תליין זה מקצוע לא נעים, זה לא פצנטרן, זה לא אומן. לתלות אנשים צריך לב קשה. הוא אומר למפקד בית הסוהר, אם ליהודים חיילים כאלה, אין לנו מה לעשות כך. הם עלו לשמיים בברכה, ואנחנו המשכנו הלאה, לא נתנו להם מנוחה, עד שראינו את הבריטים מקפלים את הדגל ועוזבים את ארץ ישראל. ומכריזים על מדינת ישראל, לצערנו, הכריז על מדינה ולא על ממשלה בתוך כל ארץ ישראל. עד היום אנחנו עם הכיבוש מימוש הזה סובלים, אבל יש לנו ממשלה עברית אחרי 2000 שנה, גם זה נס מהשמיים. אז אם נוער שואל אותי מה יכולים היום לעשות, היום יש לנו ממשלה עברית, אנחנו לא יכולים לזרוק עליה פצצות. הנשק שלנו זה חינוך, תורת ישראל, עם ישראל וארץ ישראל, עם הנשק הזה אף אחד לא יכול עלינו.
אני מאחלת לכם שתגדלו ילדים ונינים ולא יצטרכו מלחמות יותר. בעזרת השם תהיה גאולה שלמה מעם ישראל וניוושע כולנו. תודה לך. לעילוי נשמת חבריי אני רוצה לעשות ברכה ולאחל לכל הפצועים שיבואו בשלום הביתה. ברוך אתה אדם, ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תודה על הקשבה.